יחסית. אתה צריך להיות מאוד ער לעצמך, כן? להיות רגיש לעצמך, לא לדרוש מעצמך יותר מדי לפני הזמן, זה בסדר שאתה נופל על פה בדרך. מה להגיד? קשה לעצור. נו, מה קרה לך פה בדרך? מה עצר אותך? מה? מה עצר אותך? כך זה משחרר אבנים מהכלל. תודה לך, אני רק... זה גם עושה דברים טובים אחרים, זה משמין אותך באופן אבסולוטי. התרגלתי למעברים האלה. זה הרבה הרבה גלוקוז. אתה מוריד את זה. מה שגורם לגלגל הקדמי לעבור את האמנים יותר בכלל. גלגל קדמי עבר, האחורי כבר יעבור. מה אתה עושה, פנורמה? לא, אני נמצא עם וידאו.